אז מה שלומנו היום? ואיך אנחנו הולכים להגדיר את התפקיד שלי? האמת היא שמה שהקבוצה ממש צריכה עכשיו זה מנהל אסטדיון. אני חשבתי על משהו שיותר קשור לקבוצה. נדבר אחרי זה? למה אתה מתנהג כמו פוץ לסיגי? אני מתנהג כמו פוץ לסיגי. תראה איזה הפתעה היא ארגנה לך. שבועות היא מסתירה את זה ממך. אפילו תודה כמו שצריך לא אמרת לה. למה אתה חושב שהתגרשתי? כשאתך גילת שהיה לך רומנית והיא לא רצתה. לא, דווקא אתה מוכנה לעשות. אני לא רוצה להמשיך. מה אתה עושה פה? אוי, אלי. תמיד אמרת שאת צריכה למצר ואת מצרית. הוא עבר כאן במקרה מאוד. זה מקריות מופלאה, באמת. אתה רוצה שאני אעיף אותה? יעל, עזבי. תיזהרי על הטיפ, יעלי. אוי, סליחה. יעל! נירה לא הזמין אותך להופעה של הלהקה שלה היום? מזמינו אותי, אבל מתוך חכמים. חוץ מזה אני גם לא אלך בלעדייך. אני מבקש מיעל שתחליף אותי בשעה האחרונה ונלך ביחד. ביאן בבית? אה? ביאן בבית? לא. אני לא מוצאת אותה בשום מקום. קרה משהו? סער ברח מבית חולים. אמרו לי ששכחת את זה אצלי. שהוא הגיע אליה? איך הוא יודע בעצם איפה היא גרה? אבל למה היא לא עונה לטלפונים? מה עם המפתחות, לא מצאת? אני לא יודע איפה, הם נעלמו, זה שלך. אז נזמין מונית וזהו. עד שנזמין מונית ועד שתגיע, בסוף נמצא את המפתחות. אתה חושב שהוא יכול לפגוע בה? למה שהוא ירצה לפגוע בה? אני יודעת. אני מקווה שדורי בבית. דורי הזה. סיפרתי לך שנפגשתי איתו? לא. הציע לי להיות מנהל אצטדיון. באמת? זה מעולה, לא? מעולה, מה? מה, אני עובד רסר? מנהל אצטדיון. אני רוצה שאת תביני. טוב, תמשיך לחפש עכשיו, עזוב את זה. מטריף אותי, הדורי הזה. נו, איפה זה, לעזאזל? איפה זה? הנה, אז לפחות מצאתי פה, בואי נלך. הלו. היי, רוני. היי. אתה שומע, יש איזה שינוי קטן בתוכניות. אל תשאל איזה בלגן יש לי פה היום. ביטה, זאת לא שיחה אישית, נכון? אני כבר מותקת. מה קרה? ממי, אני לא אוכל להגיע היום. אני מצטערת. למה? מה קרה? מותק, אני אדבר איתך עוד מה טוב. יש לי פה מה זה בלגן. אני מה זה מצטערת, אוקיי? אני לא אוכל לדבר.
היי. את רוצה להגיד לי שאת עוד כועסת עליי? פוקה לגמרי. שמה קרה? תגידי, מה כבר עשיתי? תראי, את לא זוכרת איך הייתי לפני כמה חודשים, הייתי צריכה לגרד אותך בשפח סלו. יעל, זה כבר לא המקרה, די. מה לא המקרה? ראיתי בעיניים שלי מה שקורה שם. את לא ראית שום דבר, לא היה שום דבר, יעל, באמת. לפחות אני מקווה שאת יודעת שהצלתי אותך, שאת מבינה את זה. איך בדיוק הצלת אותי? ששפרת על האוכל? שפכתי. חלקת הלחת. זה היה טוב לראות את המרוח בכל הזה, האפס המניאק הזה. אוי, מרוח בכל הזה. תגידי לי, יש מדבות נקיות בחור הזה? מה עשית לך? מה עשית לשר? מה את עושה פה? את אחליין? לא, את נורא חיוורת. אני בסדר, אני התעלפתי במסע לעזוב. איך הגעת הנה? שר, איך הגעת הנה? מישהו בשמו עובד קוויה, הוא... לא קוויה, לא קוויה, זה חוויה. חוויה, זה החבר הכי טוב שלך, הוא לא זוכר כלום. חוויה, אתה יודע מה זה חוויה? איציק, די, נו, מספיק. עובד קוויה, הוא הבלם של הקבוצה. מה אתה רוצה ממנה עכשיו? מה דחוף כל כך? אני משתגע. כולם אומרים לי, ליאן, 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 אני אין לי מושג על מה הם מדברים. את היחידה שיכולה להשלים את התמונה הזאת, את אשתי, לא? טוב, זה לא הזמן עכשיו, שר. אתה כבר גרמת לה מספיק צרות, גם לפני ש... אני אפילו לא זוכר מה עשיתי. עדיף לכולנו שלא תזכור, אוקיי? עדיף לכולנו שלא נזכור, אנחנו רוצים לשכוח את מה שעשית לה. עכשיו, די. אני רוצה לדעת מה הוא עושה פה, אני רוצה לדעת למה הוא בא לפה סמדר, זה לא סתם. די. את רוצה שאני אלך? כן. אני אקח אותך. אני אקח אותך, אני מצטער, אני יודע. בוא, בוא אני אקח אותך, אני לא רוצה שתסתובב ככה, בוא איתי. סער, בוא, בוא אחריי. יאני? אני אקח אותך לבית חולים. אני לוקח אותה לבית חולים. אני בא. אני באמת צריך את העזרה שלך. בוא איתי לבית חולים. אני באמת צריך את העזרה שלך. סמדר. אני אחזור לי, יאני. סמדר. יאל, תפסיקי, נו, רק שתף את החולצה שלו. אני דווקא רציתי יותר, אבל אחותך לא הסכימה. מתוק. אתה עכשיו תעוף מפה. יאל, באמת. יאף, תרגעי. אתה תתקרר ככה. זה בסדר, אני אפיל את החימום באוטו. כן, תיזהר לו למות. יאל, אני זז. ביי. ביי. ביי.